אז קודם כל, תודה רבה. תודה רבה למי שהציג את מועמדותי. זה פרס מאוד נכבד. אני לא ציפיתי לו. להיות מוזכרת יחד איתך, דן יקיר, זה בוודאי כבוד מאוד גדול. אני בין 3,500 האיש שמקבלים את המיילים שלך כל יום, ואני יכולה להגיד דבר אחד, שאני אוכלת את הלב שאני לא מספיקה לקרוא אותם את כולם. אני מודה לכולכם שבאתם היום, בעיקר אני מודה לקהילה שלי, לקהילה האפריקאית. לקח לי הרבה מאוד זמן להיות מסוגלת להגיד שאתם הקהילה שלי. אני לא הרגשתי שאני ראויה לזה מספיק. היום אני מרגישה קצת יותר ראויה. אתם באמת מאוד יקרים לי, ואני באמת, פעם ראשונה בחיים שלי, מרגישה תחושה של קהילה ושייכות מאוד גדולה. אני אנסה לקצר. קבלת הפרס על שם ישעיהו ליבוביץ' שתנועת יש גבול מעניקה בימים קודרים אלה, כפי שמזכירה ההזמנה, מכריזה ההזמנה, אינה קלה עבורי. זה פרס שמוענק דווקא ברגע שבו מסתמן, ואני אומרת את המילה הזו בכאב גדול, כישלון של מאבק שחברתי אליו מתוך הזדהות עמוקה, בניסיון למנוע את גירושם של פליטים ומבקשי המקלט שעדיין חיים כאן איתנו, שכן גורשו רבים. אז נכון שהיה לנו סוג של ניצחון קטן היום, אבל זה עדיין באמת ניצחון קטן, והוא יכול להתהפך בכל רגע. התחושה האישית שלי שאנחנו עדיין נמצאים במאבק שהצבעים, שבעים בהירים לא צובעים אותו. בקשת מקלט איננה פשע. הזכות הטבעית של בני אדם לחיים ולחירות אינה יכולה להיחשב ככזו. ויחד עם זאת, ישנם רבים בארץ המאמינים שזכות זו שמורה רק לבני עמם, שמורה רק למי שחולק עמם דת או לאום. בהקשר אחר, אך בכל זאת רלוונטי מאוד גם למאבקם של מבקשי המקלט, אמר ישעיהו ליבוביץ' דברים נוקבים. כשאדם מקבל את הדעה שהמדינה, האומה, המולדת, הביטחון וכו', הם הערכים העליונים, והנאמנות ללא תנאי לערכים האלה היא חובה מוחלטת וקדושה, הוא נעשה מסוגל לבצע כל מעשה של תואבה למען האינטרס המקודש הזה, ללא נקיפת מצפון. בזמנים החשוכים שבהם מעשי התואבה מעין אלו כבר נעשים על ידי מדינת ישראל, נכון להזכיר בקצרה כיצד הגענו למצב הנוכחי, ומה ניתן עדיין לעשות. זאת עשייה חיונית למבקשי המקלט, אך לא פחות מכך עבורנו, כיחידים וכחברה. אני מאמינה שזה המאבק על זהותה של החברה הישראלית. אני מאמינה שכישראלים אנחנו מחויבים לבני אדם, ללא קשר להשתייכותם האתנית, ללא קשר להשתייכותם ללאום כזה או אחר, ועל המחויבות הזו או על היעדרה למדנו על בשרנו לא לפני זמן רב, כאשר אנחנו היינו אלו שהתדפקנו על דלתות שערי המדינות. לי, כמו לרבים שחיים כאן, זיכרון הפליטות הוא עבר, כמו בירושה, כמו בצוואה. במדינת ישראל יש היום כ-35,000 מבקשי מקלט. מרביתם מאריתריאה ומקצתם מסודן. אנשים אלה ברחו ממשטרים רצחניים ומשעבדים. בחבל דארפור שבסודן מתקיים רצח עם שנמשך מאז 2003. גם בערי הנובה וגם בנילוס הכחול מתקיים טיהור אתני מהאכזרים שידע העולם. ועל אף שנשיא סודן, עומר אל-באשיר, הוכרז על ידי בית הדין הבינלאומי כמי שמבצע פשעי מלחמה, ופשעים כנגד האנושות, הקהילה הבינלאומית בוחרת שלא להביאו למעצר. באריתריאה שולט רודן איסיאס אפורקי, אשר משעבדת עמו כבר מאז 1993, תוך שהוא זוכה לתמיכה ואף לשיתוף פעולה ממדינות כגון איראן, סין, קטר וישראל. מאריתריאה שזכתה בצדק לכינוי צפון קוריאה של אפריקה, נמלטים כל חודש כ-5,000 בני אדם, שיוצאים למסע פליטות מסוכן, כאשר הסיכויי ההישרדות של מי שנמלט אינם רבים. מבקשי המקלט שנמלטו מסודן ואריתריאה לא בחרו בישראל כיעד. מסע הפליטות שנכפה עליהם הוביל אותם למדינות כגון צ'אד, לוב ומצרים. ומשחייהם היו בסכנה במדינות האלה, הם פנו לנתיב היבשתי,
דרך סיני לישראל. רבים מהם לא הכירו את ישראל בטרם מצאו את עצמם על גבולה. תופעת הפליטות אינה תופעה חדשה. ב-2018 יש כ-66 מיליון פליטים ועקורים בעולם כולו, ובניגוד להפחדות של שרים שונים בממשלת ישראל בעשור האחרון, לכאן הגיעו פחות מעשירית האחוז מהם, וזאת על אף הגבול הפרוץ עם סיני. לאחר שהושלמה בניית הגדר ב-2012, מספרם של הנכנסים ירד לעשרות בודדות בכל שנה, בשנה וחצי האחרונות לא נכנס לכאן אף מבקש מקלט. מדינת ישראל שהייתה בין יוזמיה של אמנת הפליט, בשנים שלאחר מלחמת העולם השנייה, למעשה לא התמודדה עם תופעת הפליטים, פרט לפליטים שהיא עצמה יצרה. ובשעת המבחן כשלה המדינה, כשלו המנהיגים להתייצב באומץ ולעמוד בהתחייבות שלקחנו על עצמנו בעת שחתמנו על האמנה. להפך, על אף שמספרם של מבקשי המקלט עמד על לא יותר מ-54,000 איש, ישראל בחרה לפעול לגירושם של מי שידפק על דלתה. בניגוד לעקרון אי ההחזרה, שבו נאסר להחזיר אדם למקום שבו נשקפת לחייו ולחירותו סכנה, על עקרון זה אנו מחויבים, מצאה מדינת ישראל דרכים עקלקלות להביא לגירושם כ-20,000 מבקשי מקלט. את מרביתם היא החזירה הישר למדינות המוצא, אריתריאה וסודן, ואת חלקם היא החזירה ישראל דרך המדינות השלישיות, שהיו לא יותר מאשר דלת מסתובבת, יחידת ניתוק. על גורלם של רבים מהמגורשים איש אינו יודע, שכן המדינות האלה נוהגות לכלוא, לענות, ואף להוציא להורג את מי שברח מתחומן, במיוחד את אלה ששהו בישראל. כעת, כאשר גירושם של 35,000 מבקשי המקלט עדיין איתנו, הוא הפך בחסות החוק למציאות, מציאות יומיומית, וגם על הבמה הזו וגם בתוך הקהל הזה יש אנשים שצו הגירוש מונף על צווארם. כאשר בחלקים ניכרים בעולם, כולל זה המכונה הנאור, קיים סנטימנט חזק כנגד קבלתם של מבקשי המקלט, כפי שברק אמר, מצוי המאבק שלנו ברגע מאוד מכריע. ההכרה שחיוני לעודד את מבקשי המקלט להישאר בישראל ולסייע להם בכך בפעילות בתחומים שונים הגיעה באיחור גדול, אולי גדול מדי. בעתיד יהיה לנו זמן לחשבון נפש של רבים בעלי כוונות טובות ומידה לא פחותה של נאיביות שניסו ועדיין מנסים להטיב עם מבקשי המקלט מבלי להבין את המציאות חיינו ומה מונח על הכף. אבל עכשיו, לאחר שהוצאו מסמכי הגירוש הראשונים ובימים האלה שמתקן חולות נסגר וכאשר עדיין מצויים איתנו 35,000 מבקשי מקלט, חיוני להבין כיצד ניתן לסייע להם. לצד המאבקים בתחום המשפטי, והיום איתי הוכיח שעל אף שביקרו אותנו על העתירה הזו, אנחנו הראינו פעם איך אנדרדוגים, איך אנשים יכולים בכל זאת לעשות איזשהו מעשה גם בתחום המשפטי. אז לצד המאבקים בתחום המשפטי ובתחום הפוליטי, חשוב לערוך גם אם לא ברור כלל עד כמה יצליח כל המאבקים האלה. זה הרגע שבו יש מקום מכריע להתגייסות אזרחית למען מבקשי המקלט, למאבק של יחידים ושל קבוצות בחברה הישראלית למענם ולמעננו. הפניית משאבים פרטיים לטובת הפליטים בכסף ובזמן, בקשרים ובכישורים, זה צו השעה. ההכרה שהמאבק למען הפליטים ומבקשי המקלט הוא מאבק אישי וחברתי שלנו כישראלים נוצרה אצלי לפני כמה שנים במסע שערכתי עם מבקשי המקלט מבאר שבע לירושלים. האדם שגרם לי להבנה הזו יושב פה איתנו ואני חייבת לו המון. עם כל צעד שפסעתי במסע הזו, הזה התגבשה בי ההבנה שלא רק על חירותם של הפליטים יש להיאבק אלא גם על החירות שלי. הודות למבקשי המקלט, הבנתי שהפחד הוא כלי בידי המשטר, לשלול לא רק את חירותם של אחרים, אלא אף את חירותי שלי. החירות מפחד שלופת את החברה הישראלית, הפחד מפני האחר, הפחד מפני מי שאינו משתייך אתנית ומי שאינו משתייך לאומית ומי שאינו משתייך דתית, הפחד מפני האפשרות שלא יהיה כאן רוב יהודי. הבנתי שעל מנת לזכות בחירות הזו נחוצה סולידריות, כזו המקיפה את כל האוכלוסיות הנרמסות, המודרות והמוחלשות,
סולידריות עם בני אדם באשר הם. קבלת הפרס על שם ישעיהו ליבוביץ' נודע על כן, על כן מבחינתי לבטא מאבק בלתי מתפשר ליצירת חברה שוויונית, כזו המכבדת כל אדם, ללא קשר להשתייכותו האתנית הלאומית והדתית והמגדרית. זהו מאבק שמובילים בראש ובראשונה מבקשי המקלט בעצמם. ולנו יש, לנו כישראלים יש חובה שהיא גם זכות לחבור אליהם, ואני מודה לכם, מבקשי המקלט, שנתתם לי את האפשרות לחבור אליכם. אני מבקשת להודות לתנועת יש גבול, לוועדת הפרס ולחבריי שעובדים איתי יחד כימים כלילות כדי להצליח ככל שניתן במאבק המשותף למען מבקשי המקלט. אני לא לב בשם, בשמי לבד כאן. יש איתי, יש דוקטור גלעד ליברמן, ויעל אגור גל, וחנה רז, ואליות, והיידי, וברק, שאתה נותן לנו השראה כל יום וכל שעה. אני, ושרה, שרה בוזוקוב. אני מקבלת את הפרס בענווה שכן לא אני הפליטה, מתוך אמונה שלמרות הכל, יש עדיין מה לעשות במסגרת המאבק שלנו. לסיום, שתי אמירות, שנכונות לתחושתי ביחס לאקטיביזם בעת הזאת. הראשונה היא של הרב קוק, זה קוק, קוק אביבי. הרב קוק אומר, אינני מדבר כי יש לי כוח לדבר, אני מדבר כי אין לי כוח לשתוק, ומי שמכיר אותי יודע שבוודאי זה נכון אליי. השנייה היא של ליבוביץ', לחיים כשלעצמם אין משמעות, לשום נתון טבעי אין משמעות, משמעות יכולה להיות רק למה שבן אדם עושה בחייו. תודה רבה.